אביב מחפש תחביב, מאת חן חייק דוידי. אביב ישב בביתו משועמם ועצוב, כי לכל האנשים שהוא מכיר יש תחביב אהוב. רק אביב לא ידע מה לעשות בזמן החופשי, כדי ליהנות ולהתפתח באופן אישי. אביב החליט לחפש תחביב, שאותו ישמח וגם ילהיב. יצא לטיול עם מחברת ועיפרון, לחפש אנשים עם תחביב וכישרון. פגשו את אלמה שאוהבת לרקוד, אמר לה אביב. זה נראה שאת אוהבת את זה מאוד מאוד, ענתה אלמה. כן, חוץ מזה שזה כיף ואני מרגישה שריקוד זה הכי אני, ושומר על הבריאות ומשפר את הכושר הגופני. אביב כתב על אלמה במחברת, על כמה מענה לראות אותה רוקדת. אביב ניסה לרקוד אך לא התחבר, יצא לחפש תחביב אחר. פגשו את איתי שאוהב לבשל ואוכל להכין, אמר לו אביב. זה נראה שאתה במטבח ממש מבין, ענה איתי. כן, חוץ מזה שזה כיף להכין מאכלים טעימים, האוכל משמח גם את משפחתי וגם את החברים. אביב כתב במחברת על איתי שהאוכל שהוא מכין טעים מדי. אביב ניסה לבשל אך לא התחבר, יצא לחפש תחביב אחר. פגשו את מילי שאוהבת גינון ולשתול פרחים, אמר לה אביב. זה נראה שאת ממש טובה בי לטפל בצמחים, ענתה מילי. כן, חוץ מזה שזה נותן לי סיפוק ומעסיק אותי שעות, זה מרגיע אותי ואני לא חושבת מחשבות רעות. אביב כתב על מילי במחברת, כמה מענה לראות את הגינה שהיא יוצרת. אביב ניסה לשתול צמחים אך לא התחבר, יצא לחפש תחביב אחר. פגשו את ליבי שאוהבת שחמט ומשחקי חשיבה, אמר לה אביב. זה נראה שאת במשחקים מאתגרים? זו ממש אהבה, ענתה ליבי. כן, חוץ מזה שמשחקים אלו אותי משמחים, את המיומנויות והידע שלי הם ממש מפתחים. אביב כתב על ליבי במחברת, שהיא חכמה וגם נהדרת. אביב ניסה לשחק שחמט אך לא התחבר, יצא לחפש תחביב אחר. כך המשיך אביב לטייל ולבקר אנשים, שעוסקים בהמון תחביבים. ציור, נגינה, למידת שפות ואיסוף בולים, על כל זה במחברת הוא כתב מילים. אביב גם מצא אנשים שיש להם יותר מתחביב אחד, אך הוא אפילו לא מצא בשביל עצמו משהו מיוחד. אביב אמר, אוף, ניסיתי להמון תחביבים להתחבר, אבל שום דבר אליי לא מדבר. אמר לו אח שלו, שקוראים לו רון, אביב, נכון שנהנית לטייל ולכתוב במחברת עם העיפרון? ענה אביב, כן, טיול וכתיבה גורמים לי הנאה, וגם לפגוש אנשים זה מעורר השראה. כך הבין אביב שגם הוא מצא תחביב, כי כתיבה וטיולים בשבילו זה כה מגניב. אז הוא המשיך לטייל ולכתוב במחברת, וכתב את הסיפור הזה למזכרת.